בכל זאת כמה מילים על עצמי, אני ביולוג, בוגר מכון ויצמן למדע, יש לי כעשור של ניסיון בתחום של מחקר בגנטיקה, חקר סרטן, פיתוח תרופות, ולפני 4 שנים הייתה לי הזכות לייצג את ישראל, בתוכנית של מדענים ויזמים שהתקיימה בבסיס של נאס"א בקליפורניה, שנקראת סינגולריטי אוניברסיטי. עכשיו, יש הרבה מאוד דיבורים על חדשנות ומצוינות ויזמות ויזמות תוך ארגונית, ואנשים שונים מתכוונים לדברים שונים כשהם מדברים על הדברים האלה. אני רוצה לתת לכם פרספקטיבה קצת אחרת דרך התוכנית הזאת, סיפור המסע שלי עליה, על מה הכוונה. אבל מה? לפני זה, סינגולריטי אוניברסיטי. אז אוניברסיטי כולנו מכירים, אבל מה זה סינגולריות? מין מילה כזאת שמתחילה להסתובב בינינו, וחלקנו אולי שמענו, אני אומר גם יושבת לנו טוב, וחלקנו אולי לא שמענו עליה בכלל, אז בואו נתחיל איתה. אז סינגולריות היא בעצם שם קוד בקרב חוג הולך ומתרחב של הוגים, אנשי מדע וטכנולוגיה, זה שם קוד לנחשול אדיר של קדמה ששוטף אותנו. עכשיו, אנחנו יודעים שאנחנו חיים בתקופה של קדמה, אבל זה לא קדמה רגילה. זה לא אייפון 5 הופך לאייפון 6, או Windows משנה גרסה. לא, לא, זה קדמה מסוג אחר לגמרי. זה קדמה מהסוג שיש לה פוטנציאל לשנות את החיים שלנו מן הקצה אל הקצה. קדמה שבעצם היא Game Changer. בואו נסתכל על כמה דוגמה. למשל, כשקו הרקיע של הערים שלנו התחיל להיראות ככה, כמו מאיזה ספר של ז'ול ורן, ואני יכול לומר לכם, חזרתי לא מזמן מניו יורק ואחר כך לונדון, הערים האלה מתחילות להיראות ככה, והעולם ימשיך ויתחיל להיראות ככה. או מה יקרה כשאנחנו נתעסק עם הביולוגיה שלנו על ידי תרופות ותוספי מזון, נתעסק עם הגנטיקה והמערכת העצבית שלנו, עד לרמה כזאת שאנחנו נאריך את תוחלת החיים שלנו בעשרות שנים, במאות שנים, אלפי שנים? יש אפילו כאלה שיגידו שאם מוות הוא בסך הכל מחלה של בלאי, ואם אנחנו רק נתקן את כל מה שמתקלקל לפני שזה מספיק להצטבר, אנחנו לא נמות לעולם. רעיון מאוד משונה. ואם אתם מרגישים קצת לא בנוח עם הרעיון הזה, אז אתם בחברה טובה. הנקודה היא לא אם אנחנו אוהבים או לא אוהבים את הרעיון, הנקודה היא שזה לא מדע בדיוני. יש אנשים מאוד רציניים ומכוני מחקר מצוינים בכל העולם שעובדים על לקדם את התרחיש הזה ותרחישים כאלה בדיוק. עוד כמה דוגמאות. התמונה הזאת פה, המעט מפשטשת בתאורה, היא הניסיון שלי להדגים טשטוש הולך וגובר בין שני עולמות שעד למזמן היה ברור לנו בדיוק איפה כל אחד מהם נגמר והשני מתחיל. הראשון הוא העולם של האנושות, של הביולוגיה, של חוויה האנושית, של הפסיכולוגיה. ומצד שני יש איזה עולם אחר לחלוטין, שפעם היה לנו ברור מאוד שהוא לא אנחנו. מחשבים, רובוטים, תוכנה, בינה מלאכותית. אבל רגע, מה קורה כשאנחנו נשתיל יותר ויותר מכונות בתוך גוף האדם, ובהמשך בתוך מוח האדם? מה קורה כשכבר עכשיו יש לנו קסדות EEG ואנשים באמצעות כוח המחשבה יכולים להפעיל מכשירים אלקטרונים? ואנחנו בעתיד גם נתחיל לגלוש באינטרנט באמצעות מחשבה ולתקשר אחד עם שני מרחוק באמצעות המחשבה. ככל שהזמן עובר, הטשטוש הולך וגבר, ואנחנו נגיע ליום שבו יהיה לנו קשה מאוד לומר איפה נגמר האדם ומתחילה המכונה, ולהפך. עוד דוגמה, הרובוט הזה פה הוא רובוט שלא קיים עליו. אנחנו בדרך לשם. זה חזון אחרי טעמים של הננו-טכנולוגיה, זה ננו-רובוטים. רובוטים מיקרוסקופיים, כל כך קטנים, עד שאי אפשר להזריק אותם לתוך זרם הדם של פציינטים. ומה רובוטים כאלה יעשו? יעשו כל מה שאני רוצה, אנחנו מתכנתים אותם. הם יכולים למשל לצוד תאים סרטניים לפני שאלה יפכו לגידולים. או להזריק לקטעי DNA לתוך תאים ולתכנת אותם לעשות דברים חדשים שהם לא התכוונו לעשות. או לחסל חיידקים ווירוסים וכל מיני טפילים אחרים בתוך הגוף שלנו, ובכלל לתקן אותנו בפנים ולמנוע כל בלאי. כל מה שמשותף לדברים האלה זה שכולם נשמעים כמו מדע בדיוק, ונשמעים כמו משהו שיקרה עוד הרבה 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 זמן, אבל זה יקרה הרבה יותר מהר ממה שאנחנו חושבים. זה כבר עכשיו פעולה, זה מדע בהתהוות. אוקיי, עכשיו אני רוצה להציג לכם את הגרף הזה, ואני מבטיח, שזה יהיה הגרף היחיד שאני אראה לכם היום. סטיבן הוקינג, הפיזיקאי הנודע, כתב בהקדמה לאחד הספרים הפופולריים שלו, שיעצו לו לא להכניס יותר מדי גרפים או נוסחאות לתוך הספרים הפופולריים, כי הוא יאבד את חצי מהקהל שלו, הקוראים שלו, על כל נוסחה כזאת שהוא יכניס. אז אני מקווה שלא איבדתי עכשיו את מחציתכם. העניין הוא שאין באמת אפשרות לדבר על סינגולריות בלי להבין מושג שהוא כמעט תאום שלו, שנקרא אקספוננציאלי. בואו נצלח את זה רגע ביחד. אז הקו האדום זה קו לינארי, זה מתמטיקה של חטיבת ביניים. ואם אני למשל רוצה לעשות 30 צעדים לינאריים, וכל צעד שלי הוא באורך מטר, אז אם אני אעשה מטר ועוד מטר ועוד מטר, כעבור 30 צעדים, יצאתי מהעולם הזה. אוקיי, עכשיו בואו נעשה משהו קצת אחר. נאמר, יש לי מעין מקפצה כזאת. והמקפצה הזאת, הפוגוסטיק הזה, כל דילוג הוא פי 2 יותר ארוך מזה שלפניו. והתחלתי במטר. אז לאן אני אגיע אחרי 30 דילוגים כאלה? אז אני מתחיל במטר, ואז 2 מטר, 4, 8, 16, 32, 64,
128, 256, 512, 1024 מטר. וזה צומח וצומח בהתמדה. אתם רואים, זה מתחיל קרוב ומהר מאוד מזנק לגבהים אסטרונומיים, לנרחקים אסטרונומיים. אז לאן אני אגיע אחרי 30 דילוגים אקספוננציאליים כאלה? אני אוכל לצאת לחופשה בירח, ואז להיזכר שרגע, זה חופשה, ובכלל לא הבאתי את הספר שרציתי לקרוא, אז לחזור חזרה לכדור הארץ, לאסוף את הספר ולחזור עוד פעם לירח. זה המרחק שאני עובר ב-30 דילוגים כאלה. אוקיי, אבל מה לכל זה ולסימולריות ולחדשנות? ההבחנה הבאה. יש לנו בעצם שני סוגים של חדשנות. חדשנות אחת היא החדשנות האינקרמנטלית, זאת שמתקדמת בקו ישר. דברים שמתקדמים בעקב בצד אגודל, אנחנו רואים מתקדמות. למה לא מכוניות מתקדמות? כל הזמן. אבל הן מתקדמות לאט, מתקדמות ככה, זה לא שפתאום אנחנו רואים כמות שונה של גלגלים או שהן מרחפות להן. לא, מכוניות. יש טכנולוגיות שעלו על הרכבת המהירה, והן מזנקות. וכל תקופת דור, תקופת דור יכולה להיות שנה או חצי שנה או יומיים, כל תקופת דור מכפילים ומכפילים שוב ומכפילים שוב את היכולת שלהם. והטכנולוגיות האלה מפתיעות אותנו, הן מפתיעות אותנו כל פעם מחדש, כי אנחנו אומרים, זה יקרה עוד הרבה זמן ואנחנו מופתעים, כי אנחנו פתאום רואים שמשהו קורה הרבה יותר מהר ממה שציפינו. אז בואו נסתכל על כמה דוגמאות לטכנולוגיות סינגולריות כאלה. זו בעצם ההתקדמות הסינגולרית, התקדמות שהיא נעה בקצב אקספוננציאלי. אז תראו, אנחנו נמצאים עכשיו ב-2014, זה לא חדשות לכולם, אנחנו במאה ה-21. אתם זוכרים שלפני משהו כמו 20 שנה היה את הדיבור הזה על שנות ה-2000? שנות ה-2000, איך יראו שנות ה-2000? אפשר להירגע, הגענו לשנות ה-2000. יופי. היו הרבה מאוד דיבורים על איך יראו שנות ה-2000, שבהם זו המציאות שלנו היום. עכשיו, במאה ה-20, המאה הקודמת, הרבה דברים חדשים הגיעו לעולם, בין השאר מחשבים. ואם הייתם תופסים מומחים לאלקטרוניקה, למחשבים, לטכנולוגיה, ושואלים אותם, איך יראו המחשבים באותם שנות ה-2000? הרבה אנשים חכמים היו מציעים לכם את החזון הבא. אז אני מבין שלכל אחד מכם יש מחשב כזה בבית, נכון? ברור, שתפס חדר שלם. עם מין, תראו איזה יופי, איך הפרגנו לנו מדפסת פסיקות, אבל לא רגילה, כזאת שהיא רחבה פי שתיים, כי זה העתיד, נכון? או מין מסך אופנתי כזה שתלוי מלמעלה. והגלגל הזה, מה עושים איתו? אולי מזיזים איתו את הסמן של העכבר? שטויות. אז זה נכון שלזמן מה מחשבים באמת נראו ככה. הם היו גדולים, מגושמים, תפסו חדרים שלמים, פלטו רצועות נייר שהיה צריך לקרוא אותם בצורה אנושית, ומהר מאוד המחשבים התחילו להתכווץ. הם התחילו להיראות ככה, ואחר כך ככה, והיום אלה המחשבים שלנו. הם דקים, קלים, צבעוניים, מוזיקליים, ניידים, ובעיקר מאוד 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 חזקים. עכשיו, לכל אחד ואחד מאיתנו יש עוד מחשב, בכיס עכשיו, אני מקווה שקבוי, וזה סמארטפון. עכשיו, אל תתבלבלו, סמארטפון הוא לא טלפון, הוא מחשב שאפשר להוציא איתו שיחות. מחשב לכל דבר. והמחשב הזה הוא מאוד חזק. כמה הוא חזק? נותן לכם על דרך ההשוואה. אחד המאבקים היותר מונעי יוהרה ויוקרה בעולם, בהיסטוריה האנושית, הייתה בין שתי מעצמות, ארצות הברית וברית המועצות, על מי הנחית אדם ראשון על הירח. עכשיו, ברור לנו לחלוטין ששיקולי משאבים לא היו שיקול בכלל. הנשיא ארצות הברית, נשיא ברית המועצות, עשו את טובי המדענים והמהנדסים, אמרו, אתם חייבים להשיג אדם מטעמנו על הירח לפני המתחרים. אנחנו יודעים איך הסיפור הזה נגמר בסופו של דבר. אפולו 11, ניל אמסטרונג, באז אלדרין, נחתו על הירח, עשו היסטוריה. הנקודה היא שהמחשב שהיה על המעבורת, המחשב הטוב ביותר שנאסה הצליחו לייצר עם כל המשאבים שלהם, היה מאות אלפי מונים חלש יותר מהמחשב שיש לכם היום בסמארטפון. עכשיו, דרך אחרת לומר את מה שאמרתי עכשיו, הוא שלכל אחד ואחד מאיתנו, באמצעים האישיים שלנו, יש גישה ליותר כוח מחשוב ממה שהיה לנשיא ארצות הברית לפני עשורים בודדים. זאת סינגולריות. אוקיי, מהפכת התקשורת הסלולרית, אם כבר דיברנו על טלפונים, התמונות האלה זה לא תמונות אילוסטרציה, אלה תמונות אמיתיות. יש מקומות באפריקה שאין להם גישה למים זורמים ולחשמל, אבל טלפונים בחיבור לווייני כבר יש להם. ומה זה עושה לחיים של האנשים האלה? זה משנה אותם מן הקצה לקצה. פעם הם היו צריכים ללכת 4 ימים ברגל או יומיים על פרדה כדי להעביר הודעה, כמו אנחנו צריכים רופא או נולד לי בן, והיום הם שולחים אס-אמס. ובמהירות האור זה מגיע. מהפכות נוספות שעוטפות אותנו, מהפכת המחשב והאינטרנט. תגידו, מישהו בכלל זוכר איך נראה העולם לפני גוגל? גוגל, תופעה כל כך צעירה מבחינה היסטורית, אבל היא שינתה לחלוטין את הצורה שבה אנחנו ניגשים למידע. יש לנו אפילו פועל בשביל זה, אנחנו קוראים לזה לגגל. זנב שאלה שעולה לנו בראש, אנחנו ישר מקלידים, וגוגל כל כך חכם שהוא גם יודע להשלים את השאלה ומשלים אותה, וזה אגב טכנולוגיה שפותחה בגוגל ישראל. פייסבוק, לירז הזכירה את פייסבוק. פייסבוק הוא לא רק לשיתוף חתולים.
ואיפה עשיתי, איפה אכלתי ואת מי ראיתי, זה גם מוציא המונים לרחובות. משטרים אפלים בעולם התעוררו יום אחד למציאות שבה כבר אי אפשר למשטר את המחשבה של האנשים. כי אנשים דילגו מעל החומות הפיזיות, כי בעולם הווירטואלי אין את החומות, ואנשים משתפים מידע, ויוצאים לרחוב ומפילים משטרים. מהפיכת המדע, פיזיקה, ביולוגיה, רפואה, ננוטכנולוגיה, גנטיקה. זו תקופה מאוד מרגשת להיות במדען, זה הרנסנס של המדע. אנחנו התרגלנו שכל שני וחמישי יש איזושהי תגלית חדשה, גילו גן חדש, ננו חומר חדש, מערכת כוכבים חדשה שתומכת בחיים, אבל הדברים האלה אין להם אח ורע בהתקדמות האנושית. הרי פעם זה היה לוקח עשורים בין התקדמות להתקדמות, בתקופות אפלות יותר אפילו מאות שנים, ועכשיו זה קורה כל כמה ימים. אנחנו לפעמים צריכים לצאת החוצה מתוך המערבולת המופלאה הזאת שאנחנו נמצאים בתוכה, כדי להבין עד כמה המציאות שלנו, עד כמה התקופה הזאת היא ייחודית מבחינה היסטורית. מעולם לא היה לנו דבר כזה. אוקיי, אז אם לסכם את כל הדבר הזה בעצם, איך זה יכול להיות שאנחנו טועים בצורה הזאת, ואנחנו חושבים לעצמנו, לא נמות לעולם, רובוטים בתוך זרם הדם שלנו, אולי בדור של הנכדים שלי. ואז אנחנו מופתעים כעבור 10 שנים כשאנחנו רואים שכבר יש איזושהי התקדמות לכיוון. הסיבה היא, ככל הנראה, נוירולוגית, פסיכולוגית. אנחנו רגילים לחשוב בצורה לינארית, אבל המציאות לא מחכה לנו. המציאות מזנקת בצורה אקספוננציאלית. ואם כך, אם אנחנו רוצים להבין את המגמות של העולם, אנחנו צריכים לעדכן את המחשבה שלה. עכשיו, שני הג'נטלמנים האלה, פרופסור ריי קורצווייל ודוקטור פיטר דיאמנטיס, שהקימו את הסינגולריטי יוניברסיטי, החליטו להקים מוסד יוקרתי להשכלה גבוהה שנותן את הדעת בדיוק על השאלות האלה. ותראו איזה יופי היומרה האמריקאית הגרנדיוזית במיטבה. מה הם אומרים? הם אומרים, אנחנו רוצים ליצור מוסד שיכשיר לא פחות ממנהיגי העתיד. אנשים שהם מצטיינים בתחומם, בתחומים של מדע, יזמות, יזמות חברתית, אנשי תקשורת, אנשי רוח. והם הקימו מוסד להשכלה שמכין אותם לחשוב בצורה אקספוננציאלית לעבר מציאות שבה כמעט הכל אפשרי, שיש אפשרויות בלתי מוגבלות וגם סכנות קיומיות חדשות שפעם לא היינו צריכים לתת עליהם את הדעת. וכשקורצווייל ודיאמנטיס עושים משהו, הם עושים אותו עם השותפים הטובים ביותר, אז נאסא היא שותפה בתוכנית, וגם חברת תוכנה קטנה בשם גוגל, ועוד חברת תוכנה קטנה בשם אוטודסק, שהם הספונסריות של האירוע. וככה נראה הקמפוס של אותה התוכנית המאוד לא שגרתית. אז כאן תמונה לא רשמית של חלק מהמשתתפים, הנה תמונה קצת יותר מעונבת של כל המשתתפים באותה תוכנית של 2010, ובואו נדבר מעט מספרים. אז 35 מדינות יוצגו בתוכנית של 2010, מכל יבשת מיושבת בעולם. אלג'יר וארצות הברית, ופרו ובלרוסיה והונג קונג, ושוודיה וישראל וירדן, מכל מקום, מדינות מערביות, עולם שלישי ומה שבאמצע. 80 משתתפים בתוכנית הזאת מדי שנה. אני יכול לומר לכם שבמחזור שלי 1,600 אנשים הגישו מועמדות, שזה אחד מכל 20 אנשים, התקבל, מאז רק נעשה יותר קשה, זה משהו כמו 5,000 אנשים מתמודדים על אותם 80 מושבים. ושלושה ישראלים השתתפו בתוכנית של 2010, לפנים השתתפו 4 ישראלים, מאז השתתפו עוד 10 ישראלים נוספים. לדעתי זו נציגות מאוד מכובדת למדינה קטנה כמו שלנו. ו10 שבועות שמוקדשות להרצאות ממדענים, אסטרונאוטים, מנכ"לים של חברות, סיורים בחברות הייטק, ביוטק, ננוטק, וזוכרים את האתגר של ה-10 בחזקת 9 שהתחלתי איתו? כל התוכנית הזאת היא תוכנית שהיא לא רק עיונית, היא פרו-אקטיבית. והמטרה שלה היא ממש ליצור פרויקטים שהפוטנציאל שלהם הוא לשנות את החיים של מיליארד אנשים לטובה, וכך קורה. אז זה נחלק להרצאות על כל נושא תחת השמש בחודש הראשון. ואז החודש השני אנחנו יוצאים למכונים מכל הסוגים, מכוני רובוטיקה, מצפי כוכבים. ובחודש השלישי זה החודש שבו הקסם קורה. זה החודש שבו אנחנו מצטוותים לצוותים, ואף אחד לא אומר לנו מה לעשות. כולנו מבוגרים, כולנו באנו כדי לעבוד, ואנחנו יוצרים צוותי חשיבה. ומה אתם יודעים? כשמכנסים 80 מדענים ויזמים סדרתיים, במשך 3 חודשים דוחסים לראש שלהם כמות אדירה של ידע, וגם חושפים אותם לשאלות גדולות באמת, ואומרים להם, תחשבו רק בגדול, לא מעניין אותנו עוד איזושהי אפליקציה, אז קורה משהו. ומהמחזור שלי לבדו, קמו 10 חברות חדשות. מגוון תחומים. אנרגיה, בינוי, חלל, תחבורה, מזון, אבטחה. יש לי פינה חמה במיוחד, ומאחורי כל חברה כזאת יש סיפור טכנולוגי מדהים ומקורי. מקוצר זמן אני לא יכול להיכנס. חברה אחת שיש לי פינה חמה במיוחד אליה, חברה שהקמתי אני כשחזרתי לארץ, V-Coin Nano Medicines. הקמתי אותה באוקטובר 2010. בקצרה, אנחנו מפתחים דור חדש של ננו תרופות לטיפול באיידס ומחלות ויראליות נוספות. אנחנו עושים את זה בצורה שמעולם לא נעשתה קודם, אנחנו יוצרים חלקיקים
שבעצם מדמים תאים חיים אפילו שזה גופים נמימים, והחלקיקים האלה כשהם נמצאים בזרם הדם מתאים וירוסים לתקוף תא דמת, מלכודת, במקום להיכנס לתא אמיתי. אני רוצה לקנח במשפט מאוד שגור בסינגולריטי יוניברסיטי, שהוא שהדרך הטובה ביותר לחזות את העתיד היא פשוט ליצור אותו.